מאשימים, כאן פייסקאפט בסרטון גולאי, סרטון סלאם, אנחנו משחקים בולס. כמו שאמרת רגע לקבל, לא הייתי מלא קביעים. אז הייתי גם מלא בזמן המחלסות, אני לא כל כך, בזמן האחרון אני לא משחק, אני קצת הורדת את המשחק, לא משחק לצורת טבעות, אבל אכפת לי, כי קשה להשיג אותם. כן, בוא נשחק. משחקים אלה פרימו. זה מועדון טוב, הצטרפתי. איזה מקום אני? וגם 13, סבבה, let's go. כן, אנחנו כאן ככה נשים בולם כדור, כדור עם אל פרימו. אז כן, אל פרימו, ריזות. תחשבו לערוץ, אני חייב סרבים, רק התחלתי. ואני מאוד משקיע. אתם ראיתם. הסרטון הקודם היה קצר, אבל הוא היה ממש מושקע בעריכה. איך הוא זה? נכון, זה דג. לא קוראים לו דג אם הוא לא דג, הוא דינוזאור בכלל. זה קוראים לו דינוזאור כאילו. יש יותר חיים מלפרנק. אמור להיות לי, כי אל פעם הזה למדתי מה חיים וחיים במשחק, אם לא יודעתם את זה. כמו שברוב המקרים, כי אל פעם השנה פרנק יש לו יותר חיים. אבל בכל לי אל פעם מאוד מאוד חיים במשחק. אתם יודעים למה דיקון אוהב אותו כי הוא שברי כמוהו. אני אוהבת דיקון אבל אני לא שווה כמוהו. ובכן תכלס ילד, אבל אכפת לי. אני לא מגלה בין כמה אני. אתמול פרשתי מסל ג'רול ביקשתי סקאמרים. אני רוצה לספר, זה היה בלייב, אני רוצה לספר כדי שלא יחשפו אותי את כל המקרה שלי, שכל אחד תכף את הסתם. ונראה הפסדנו. כן, הקבוצה שלי אחת הקורות. כחסות. טוב, בוא נתחיל את זה. נתחיל פה גם צ'ופיג'ים. לא, אני אוהב את זה בעצם. אני מעדיף את זה. פלוס בתחת. יאללה, ניצחנו, ניצחנו. כמה יש לזה סכן? זה נראה לי טקסטורה של הטלפון שלי, שבאמת יש לו סכן. יש לי את הסקין הכי יפה פה. כאילו, וגם מה יש את הסקין. סתם, אז יש לי את הסקין אבל הכינה דרכון. ואלה השנייה שיש לה את הסקין. אבל שם פה הפשע השכינה, מה הייתי שם פה את פשע ומתעצבק, תרגעים. אני לא שאמא שלך מכונאית, אבל זה לפי בא להתעצבן, כאילו תדע, אם אמא שלי הייתה מכונאית, הייתי מה זה עצבני, וזה מעפון כרמי, ולא מה בכסף. יש, עכשיו נסתכל אותך, וופ! פה. זה פרייר. אנחנו מלאים להצליח מגפו. בוא, אני כאן. מה אתה עושה אחי מטופטם? יאללה, תפגר. פה. עדפתי לי קצת כיף. מום שלי מבוסטרס. ככה מהר. סתם לא. רגע, אנחנו עומדים להפסיד. היינו כאלו טובים. לך תשבור להם את הקצפת. בואו ננצח את זה, הקרובות. נראה שזה בנים. מה זה בנים? אני מאמין שכן. הפסדנו, זהו. יש לי את הקבוצה הכי גרועה בעולם. הטיסה הזאת הכי גרועה.
תעבוד על זה בסדר. יאללה, לכת, אתה יכול לפרק להם את זה. איזה קורות, איזה קורות. אמא שלי, איזה קורות אתם. אני בוכה. Dimmi suonami il primo giusto di una scuola واحرمني علي تخلصت عشان مش بارخة ولا نعمة باني لستوت بارخة allora الخيم شو غرابة אין לי כוח המשחק הזה, משחק מטומטם, יאללה ביי, זה זמן, שלא נהניתם, יאללה ביי.